לפני שנתיים שידרנו את הרעיון עם ילד יקר, היה רק בן 8, אריאל זיידן. הסרטון הזה הגיע למספר הצפיות הרב ביותר, לדעתי, בתולדות ערוץ 14. ואני משוכנע שאני די צודק. משפט שיש בו סתירה לוגית, אבל נגיד. בואו נראה את הקטע מהרעיון שלי עם, עם אריאל, תראו איזה דבר, הגיע למעל 500,000 צפיות. שימו לב. תגיד, אתה בן 8, נכון? לא, 9.5. 9.5. זה כיתה ג' עכשיו? ג', אתה עולה לד'. כן. איך, מאיפה... ספר לי על הרגע שבו אמרת, אני מעלה דברים לרשת ונראה מה יקרה. אתה לא ביום אחד הפכת לכוכב, זה התחיל, נכון? מתי זה התחיל ואיך? זה כמו סולם שעולים ויש כמה שלבים. יפה. זה, אתה מתחיל, כאילו, ביום אמרתי, יואו, כאילו, ראיתי את אמא מבשלת כל היום, כל היום. אז באתי לעזור לה, ואחרי זה, כאילו, מהיום הזה התאהבתי במטבח. הנה הוא. שנתיים אחרי, אז היית בן 9.5, עכשיו אתה 11.5 כזה? עכשיו 11.5, כן. זה אומר, עולה לכיתה ו'? ו'. עולה לו'. כן. והדברנו איתך אז, כי היה לך מספר עוקבים מטורף בטיק טוק ובאינסטוש, נכון? כמה יש לך עכשיו? כיום יש לי כ-65,000, והכמות... האהבה שאני נותן לעוקבים שלי, העוקבים נותנים לי, זה באמת לא נורמלי, ובאמת גדלנו מהפעם שהייתי אצלך. לא, אבל אתה כוכב גדול כבר, ואתה... זאת אומרת, עיקר הנושאים שאתה מעלה הם בתחום האוכל, נכון? אתה נותן מתכונים ועצות ומראה איך זה, נכון? את שתי העוגות האלה, אתה אפית, תראה את זה, יוסף. אז זה לא שתי עוגות. אלא? יש לנו פה אחת... עוגת שמרים, כן. ופה קובנה. הקובנה מהעדה התימנית. הגדולה? מהעדה התימנית. והעוגת שמרים, ככה בשבת בבוקר אוכלים, ולאו דווקא בשבת. ואתה הרמת לבד את הקובנה הזה ואת העוגת שמרים? מה לעשות? אמרת לי להתייצב פה בשעה הזאת. נרדמתי בדרך. אז מה, על הבוקר התעוררת להכין את זה? לא, עשיתי את זה אתמול, אבל זה באמת טרי וטעים. אז אני מקווה שאתה תיטעם, וכמובן שיש את המתכון בעמוד שלי. תעביר את הקובנה, בוא נראה. ריח מטורף יש לעוגה. ריח מטורף? בטח. אני מביא את הקובנה לשבת בבוקר שאנחנו אוכלים. בוא נראה בינתיים, בזמן שאני... ולפעמים לבית כנסת, ובאמת אנשים מתפלאים, וזה ממלא את הבית בבוקר, שאנחנו שמים את זה כל השבת על הפלטה, ובאמת הקובנה זה הסמל שלנו לארוחת בבוקר. בוא נראה סרטון שערי, על מי נראה. סרטון שריאל מחיים, אינתיים, אחתוך פה את הקובנה. אופה. וואי, וואי, וואי. שנתבשר בעזרת השם רק בבשורות טובות. בימים כאלה שאנחנו נלחמים על הארץ הנהדרת שלנו, על האדמה, אני לא מפסיק לחשוב עליה. כמה היא רואה, כמה היא סופגת, כמה פשוטה, אבל כמה מיוחדת. כמה בשביל פיסת ארץ אחת אנחנו מוכנים להגן ולתת. אז רק מהמחשבה הזו החלטתי להתלחם בסלט עם האדמה. אנחנו כאן ועוד נמשיך, ועוד נתראה ועוד נצמח, ועוד יבואו בשורות טובות. סלט עם האדמה, סלט של השמחות שנתבשר בעזרת השם רק בבשורות טובות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם בורא פרי אדמה. איזה רוטב, שילוב עשיר וטעים. אוהב אתכם. אריאל, אתה מסתדר עם ההורים שלך? וואו. אם לא, אני אשמח לאמץ אותך. זהו. איזו תקופה. משהו קצר. אם הטיפה עם המתכונים, היא כן נותנת לי לבשלה. מה, קובנה... אורן, תקלוט. תקלוט. תעביר גם ליוסף שיתאם שם. רייצ'ל. הרבה. תקלטי את הדבר הזה, אני תכף מעביר גם לך, אבי. אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים. אז רגע, אמרת לי, אמא, אמא, עזבי את המטבח, זה עליי, אני מטפל בעניין הזה? הבעיה שאמרתי לה גם, קחי בחשבון שאת כן תיכנסי למטבח, אבל רק בקטע של שטיפת הכלים. די. מה, תן לי את התפריט שלך, נגיד שיש ארוחת חג, נגיד פסח, ראש שנה. ארוחת חג, פסח, מביאים אולי לפעמים כקני דלח, מביאים מהסבתא, ומאז אנחנו מתחילים להכין את המרק, את ה... לפעמים גם הכנתי מצות עם דודה שלי, ובאמת אנחנו מכינים
מלא דברים, מרקים ולחמניות. מה הספציאליטה שלך? אם מגיע לביקור מלך אנגליה בארץ, אומרים לך, אתה צריך לבשל לו. מה, תן לי את התפריט שאתה עושה למלך אנגליה. מלך אנגליה יש מלא, אני יכול להכין לו כמובן מה שהוא אוהב. אני יכול להכין לו את העוגת שמרים. אני כמובן מתמחה בבציקים. תשאל אותי למה בציקים. כי בתקופה הזאת בצק זה יותר מרגיע. ובאמת זה מדהים שאיך דברים בסיסיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אפשר להכין מטעמים כמו מלוח או מתוק או חמוץ או חריף, וזה רק מקמח ומים ושמרים. אני שתי ידיים שמאליות במטבח. אמא שלי עליה השלום, כשהייתי בא למטבח, אומר לאמא, את צריכה עזרה, היא אומרת לי, אתה רוצה לעזור לי? צא מהמטבח. אז תן לי תפריט פשוט. לאדם מוגבל כמוני, לא תפריץ לך, מתכון פשוט, לאדם מוגבל כמוני, לנסות ולהרים משהו לבד במטבח. אם אתה אומר פשוט, אז כל אחד יכול להגיד לך, באמת, אם אתה רוצה עכשיו קל וטעים, אז יש לך בעמוד שלי, ואם אתה, כמו שאמרת, ידיים שמאליות, אתה לא יודע כל כך להביא את זה מהמקרר, ולהרבה, ולהכניס לתנור למעלות, אז כמו שאתה אומר, אז תכין חביתה, וגם אני התחלתי מזה. הכנתי חביתה עם סלט ירקות, ובאמת הגעתי להיום שאני באמת מכין מאכלי עדות, והכנתי טוטוי, שזה מהעדה הקפקזית, ואנשים כותבים לי... טוטוי. מה זה? זה לחם בצל, מהעדה הקפקזית, והעליתי את זה לרשת. זה התפוצץ לפני כמה ימים, זה המתכון האחרון שהעליתי. אתה כאילו... זה התפוצץ. את המתכונים אתה ממציא בעצמך, או שאתה רואה במקומות ועושה... ממציא, לוקח, כמו שאמרתי לך, המאכלי עדות, אני לוקח מאכלים מעדות ומכין אותם, וגם לפעמים אני ממציא מתכונים שלי, ולפעמים אני לוקח גם מהרשת, ובאמת נותן קרדיט למשום. אין דוגמה למשהו שהמצאת לבד. האורז שנשאר משבת, בפעם האחרונה שהייתי אצלך, לפני שנתיים, נו. אז הכנתי אורז שנשאר משבת, באמת זה מעל מיליוני צפיות. החלה שנשארה בשבת, מעל מיליוני צפיות. ויש גם סרטונים שעשיתי עם אורחים שהגיעו להתארח אצלי. מה עושים עם חלה שנשארה משבת? אז אתה לוקח את החלה שנשארה משבת. ככה לפעמים הילדים לא רוצים לקחת לבית ספר, כי נגמר שבת. כן. אז לוקחים, חותכים את זה לקוביות, שמים שמן זית, תבלינים שאתה אוהב, מכניס לתנור, זה ממש ממש קל, וזה נשנוש לכל דבר, ליד סלט, ליד... זה הופך כזה לטוסט, נכון? כמו טוסט כזה. קרוטונים, קרוטונים. רגע, אמא פה? אמא כאן? בואי, בואי. אל תפחדי, בואי, בואי. תפסת אותה לא במצב. עוד בסדר. בואי, בואי. בסדר, נארגן למיקרופון, בואי, בואי. אל תפחדי. תעמדי קרוב אליי, תשתמשי במיקרופון שלי. בואי. מה השם? חן, נותן לך את המיקרופון שלי, שנוכל גם לשמוע אותך. הנה, תחזיקי שנייה. ספרי לי, כמה זמן יש לך את הטלנט הזה ככה, מסתובב לך במטבח ואומר לך, צאי החוצה, את מפריעה לי? קודם כל, ברוך השם. ברוך השם, זכית. אריאל, התפללתי לילד הזה. יש לי ברוך השם 5 ילדים. כל הכבוד. באיזשהו שלב, כאילו קדוש ברוך הוא אמר, סטופ, לא ויתרנו. מאיפה אתם בארץ אגב? נתניה. נתניה. ואריאל התפללנו, ילד פלא, וברוך השם קיבלנו אותו. הוא הקטן, הוא הבניין, לא? לא, אחרי אריאל יש עוד קטנטונת, בת 7. ואריאל ילד פלא, באמת, ילד שכולו אהבה. אני אמא, הכל אם תגיד שהילד שלו הוא מקסים. אבל אריאל באמת הוא ילד מיוחד, מיוחד במינו. אני אשת חינוך, אני יודעת מה זה ילדים. ואריאל הוא ילד של נתינה, ילד שיודע להעביר מסרים. הוא ילד שבאמת מדבר קטן יכול להביא את זה למקום אחר. הקידוש השם שהוא עושה בדרך, הנתינה, מה שהוא עשה, כן, בזמן אפילו, מלחמה. אפילו, הוא, לא, מה לא הספקת עוד לדבר פה. בזמן מלחמה, כמובן. הוא הלך, הוא תחילת המלחמה. אמרתי, איך אני יכול לעזור לחיילים? איך אני יכול ככה להביא את העוקבים שלי ושהם יעזרו? וגם אז באתי ולקחנו התרמות, ובאמת קנינו סופצ'לים לחיילים. אני ואחותי הגדולה, שחק זיידן, הבכורה של הבית, והלכנו לחלק את זה לחיילים. ובאמת עשינו 2 סבבים, ובאמת שלחו לנו סרטונים של תודה רבה. באמת זה ממש מועיל לנו, הסופצ'לים האלה. והלכתי גם לבקר מפונים. והמפונים זה כאילו מצב אחר,
אנחנו צריכים להתפלל חזק, שבעזרת השם הם יחזרו הביתה. אני באתי, ביקרתי אותם בפורים, הבאתי להם משלוח מנות, אמרתי, בטוח הם יחזרו הביתה בפורים, עם התחפושות, יפתחו את המשלוח מנות, אבל הם עד עכשיו פה. אז נקווה שלפחות את ראש השנה הם יעשו בבית, בעזרת השם. והלכתי גם לנחם משפחות שכולות, שאיבדו את היקר, איבדו את היקר להם, את האבא או את הילד, ובאמת זה מאוד קשה, וזה באמת משהו אחר. וזה לא הגיוני שיהודי מסתובב ברחוב בארץ ומפחד לעבור ליד ערבי. אנחנו צריכים לעבור לידם, והם פשוט צריכים לשקשק. איך אומרים שבעזרת השם שהמשיח יבוא, הם יתפסו לנו בציציות, כל אחד יתפוס לנו בציציות וישרתו אותנו, ובאמת אנחנו נהיה, וכל העולם יגיד, וואו, באמת. זה עידן. מה תהיה כשתהיה גדול? בעזרת השם, שחקן, שף, עוד נחליט. גידלת בבית טלנט, פשוט כוכב. השם. כל הכבוד. עבודה יפה. תודה. ואני מקנא בך. אני מקנא בך. לא, אני מבסוט מהילדים שלי, אבל הילדים שלי פחות בענייני מטבח. כל אחד יכול לקחת את זה במקום אחר. תודה, יקירתי. הקובנה מצוינת. אני אשלח לו... הקובנה מצוינת. אני אשלח לך דברים שאני רוצה, בסדר? לחג. אריאל, כפר עליך, אתה תותח, אתה כישרון, אתה תהיה גם כוכב טלוויזיה, כנראה גם שף מעולה. אין ספק. ואתה גם עושה קידוש השם באמת, כל הכבוד. יאללה, ואת העוגת שמרים, אל תיגע. אני מטפל בעניין הזה, אל תיגע בעוגת שמרים.